לאחור ועוצר את המתפרצת הזו. הולווי, זריקה ראשונה שלו לשלוש, נכנסת. סימפסון חוסם לו והולווי לוקח שלושה וקולע. וואו, אוף דריבל לצד שמאל, טו הולווי. קלייבר עם קוק, עבודה טובה של קוק. ווטסון תוקף, מוציא את זה להולווי לעוד אחת, וגם היא נכנסת. למנהל המשחק החדש של מכבי ראשון לציון, ארצי. הולווי לשלשה עם עבירה, וזה טו הולווי. בשנייה שהם עושים את הסוויץ', בואו תסתכלו פה, אופ, בשנייה שעושים את הסוויץ', לכאורה לא הלך. הולווי על קורנליוס, הולווי מחצי מרחק, מחטיא ריבאונד, קפה אצל סימפסון, מחזיר את זה להולווי לשלשה. וגיא קפל ביקש פסק זמן, ופשע הכדור הגיע בכלל לידיים של הולווי.